שמי זאב, ואני אסביר לכם איך מוצאים דרכון פורטוגלי בקלות. זה תהליך שאני עשיתי בעצמי וגם עזרתי לאחרים. כמובן שגיליתי שהדבר אפשרי ופשוט לבד בלי עורך דין, אז אהבתי על זה. אז בואו נעשה את זה זריז. בשלב הראשון אנחנו בעצם צריכים לקבל אישור מהקהילה היהודית בפורטוגל. ממשלת פורטוגל הצילה את סמכויותיה לשתי קהילות. יש את הקהילה בעיר פורטו והקהילה בעיר ליסבון. אני עד עכשיו עבדתי רק עם הקהילה בפורטו, מכיוון שאפשר לדבר איתם בעברית, הם קוראים עברית ואפשר לעשות הכל בעברית, במייל, באמצעות צילומים, לא צריך לשלוח שום דבר בדואר. אז לקהילה היהודית בפורטו אנחנו צריכים לשלוח כמה וכמה הוכחות שחלקם טכניות, שמראות שאנחנו יהודים, שאנחנו גרים בארץ ישראל וכן הלאה. אפשר לעשות את זה בכמה דרכים. אני מציע את הדרכים הכי פשוטות לטעמי, שבאמצעות תמצית רישום אנחנו נוכיח שאנחנו יהודים כמובן, וגם נוכל להראות קשר לאותו אדם שדרכו אנחנו מוציאים. אם לדוגמה סבא שלי עלה ממרוקו, מהעיר קזבלנקה, אז אני יכול להראות תמצית רישום אוכלוסין שלי, שכמובן אני יכול לקבל במשרד הפנים, תמצית רישום אוכלוסין של אבא שלי, ותמצית אוכלוסין של סבא שלי. ככה בעצם אני מראה קשר ביני לבין סבא, וגם בתמצית של סבא עצמו יהיה כתוב שהוא נולד במרוקו, ולבקש גם שיהיה כתוב את העיר במידה מופיע להם, אז שגם יכתבו גם קזבלנקה. בנוסף אני צריך להוכיח את יהדותי, אז אני יכול לצרף את תעודת הלידה, אנחנו גם נשתמש בה בהמשך. בנוסף אנחנו צריכים להראות כתובת מגורים, אז אם נצרף תעודת זהות עם הספח, על הספח כתוב את כתובת המגורים. בנוסף, עוד הוכחה שאנחנו ישראלים ונולדו בישראל באמצעות הדרכון שלנו, והם מבקשים גם תעודת נישואין. אם עדיין לא התחתנו, אז נביא תעודת נישואין של אבא ואמא. בנוסף לכך, הם רוצים שנוכיח קשר לגירוש ספרד. אז את זה אנחנו נעשה באמצעות, יש כמה אמצעים. אפשר לעשות את זה באמצעות, בין היתר, כתובה. בכתובה יכול לפעמים כתוב נוסח יהדות קשטיליה, שזה מאוד מחזק, או כל דבר נוסף. אנחנו צריכים למסמכים האלה לצרף מסמך וורד, שבו אנחנו כותבים ומצהירים, הרי אני מבקש להכיר בי כיהודי מגורש ספרד מהסיבות הבאות. ואז אנחנו קצת עוברים לחפש בגוגל סקולר ולהתחיל למצוא סיבות טובות. אז הסיבות מתחקות שלושה קטגוריות. יש את הסיבות שמקשרות ביני, בין הארץ מוצא, למשל אם סבא שלי עלה ממרוקו קזבלנקה, אז אני אראה מאמרים אקדמיים, הפניות אקדמיות לקשר בין מרוקו קזבלנקה לגירוש ספרד, ויש לא מעט כאלו. בעיקר למדינות הנפוצות כמו מרוקו, טורקיה, טוניס, לוב, סוריה וכן הלאה, אלו מדינות שמאוד קל למצוא מאמרים כאלה. הקשר השני אנחנו נעשה אותו באמצעות קשר משפחתי, כלומר, שם המשפחה שלי צריך להופיע ברשימות. שימו לב שאת כל הדברים שאני אומר גם יש בבלוג שלי, אז אפשר גם להסתכל שם, למשל, ששמתי לינק לרשימות וכן הלאה. והקשר הנוסף יהיה קשר רגשי. קשר רגשי שאומר, אנחנו אומרים, אנחנו בעצם במשפחה שלנו שימרנו את תרבות ספרד ופורטוגל, באמצעות למשל שפת הלדינו שסבא שלי מדבר, או מישהו במשפחה שלי מדבר, אפשר לצלם בווידאו ולצרף למייל. באמצעות ספרים שקראתי, באמצעות קבוצת כדורגל שאני מעריץ וכן הלאה. הבנתם את הרעיון? אנחנו כותבים את כל אלה במכתב ומצרפים את המסמכים הטכניים ומגישים. יפה, בואו נעבור לשלב הבא, אחרי שקיבלנו אישור מהקהילה היהודית. בשלב הבא, אחרי שיש לי כבר אישור מהקהילה היהודית, הם מבקשו לשלם 500 יורו וישלחו לנו במייל את האישור, אפשר לי להדפיס אותו. ועכשיו אנחנו עוברים לכמה שלבים טכניים שהם מקדמים אותנו. אז קודם כל אנחנו צריכים לשרף תעודת יושר. אבל זה לא תעודת יושר רגילה שמקבלים במשטרה, אלא זו תעודת יושר קונסולרית. אפשר להזמין אותה באינטרנט, בגוגל לכתוב תעודת יושר קונסולרית. התעודה תישלח לשגרירות פורטוגל בתל אביב. אנחנו נלך לשם ונאסוף אותה. בנוסף, אנחנו נצרף מסמך בקשה שנכתב בפורטוגזית. זה מסמך של שתי עמודים, שבעמוד הראשון אנחנו כותבים כמה פרטים טכניים, ובעמוד השני שוב פעם מסבירים למה מגיע לנו לקבל, די דומה למה שכתבנו לקהילה היהודית, רק בפורטוגזית, מכיוון שהמסמך הזה מצטרף לתיק הסופי שהולך לפורטוגל עצמה. ובנוסף גם אנחנו ממלאים מסמך כניסות יציאות, אנחנו עוברים ממש על הדרכון שלנו, ו
עוברים חתימה חתימה, ואנחנו כותבים לאיזה ארץ טסנו, מתי נכנסנו, מתי יצאנו, ובאיזה תאריך זה היה. בנוסף, אנחנו מצרפים תעודת לידה שהיא נדרשת, ואת האישור מהקהילה שכבר קיבלנו, וצילום של הדרכון, אנחנו מצלמים עותק של הדרכון מהכריכה וכל העמודים שלו. וזה הכל בגדול. רק חשוב לזכור שעל תעודת היושר הקונסולרית ועל תעודת לידה אנחנו צריכים לצרף גם חותמת אפוסטיל. כלומר, אנחנו נוסעים לירושלים למשרד החוץ ושמים עליה חותמת אפוסטיל. זה עולה 38 שקל כל חותמת כזו. זה בעצם אומר שהמדינה מאשררת את המסמך הזה כמסמך רשמי. עכשיו, לנשים נשואות צריך גם לצרף תעודת נישואין ולעשות את אותו תהליך, לנסוע למשרד החוץ עם תעודת נישואין ולשים עליה חותמת אפוסטיל. כל הדברים מפורטים ממש יותר לעומק בבלוג שלי. וזה הכל. בסוף מגיעים לשגרירות עם כל המסמכים האלו, אחרי שהכל קוהרנטי, כלומר אנחנו מוודאים שהשמות זהים בכל המקומות, בין התעודת לידה לתעודת יושר למסמך של הקהילה היהודית, הכל כתוב באנגלית וקוהרנטי, ואנחנו הולכים לשגרירות תל אביב. נכון לעכשיו לא צריך לקבוע תור, לפי דעתי זה ישתנה בהמשך. מביאים להם משהו כמו 650 שקל ומגישים את התיק לתרגום. הם מתרגמו את התיק, את כל המסמכים העבריים שיש בו, והם גם יעשו אימות דרכון ואימות לחתימה שלנו, ויתקשרו עלינו אחרי כמה ימים ויגידו לתיק שלכם מוכן, בואו קחו אותו. אז התיק מוכן בשלב הזה, בואו נעבור הלאה, מה עושים? בשלב האחרון אנחנו צריכים להגיש את זה בליסבון. יש לנו שלושה סוגים, שלושה אופציות להגשה. או שאנחנו משלמים באינטרנט דרך האתר של ממשלת פורטוגל, יש לינק בבלוג שלי, ואז שולחים אותו בדואר, עדיף בפדקס מן הסתם או משהו בסגנון. אומרים, היתרונות של השיטה הזאת היא שזה מהיר, זה לא מצריך הרבה עבודה, ואפשר לעשות את הכל מהארץ. החסרונות הם שמישהי בשגרירות פורטוגל אמרה לי שבמקרים כאלה לפעמים קורה שהתיק מגיע ונוחת על משרד הדואר והקבלה, ואז הוא עובר למחלקה המשפטית, ועד שהוא מתקדם הלאה למחלקה הקונסולרית, אז עובר, יכולים לעבור כמה חודשים, וזה יכול למרוח סתם זמן. אבל אפשר לעשות את זה אם אתם לא ממהרים, אין בה לעשות את זה, יש הסבר יותר מפורט על איך עושים את זה אצלי בבלוג. ואז יש אופציה ב' לעשות הגשה עצמית, כלומר פשוט לטוס לליסבון עם התיק, להגיש, טיסות לליסבון עולות איזה, במקרה הטוב, 250 דולר. אפשר לנות קצת מליסבון, להגיש את התיק. שימו לב שהתורות שם זה משהו כמו 6 שעות, אז תגיעו מוקדם, תור ארוך מאוד. וקחו בחשבון שבמידה ויבקשו מכם עוד משהו, אחרי שהנציג שם יעבור על התיק, יכול להיות שתצטרכו לחזור יום אחרי. אז קחו כמה ימים ככה שאתם מתעסקים עם זה. ואופציה שלישית זה הגשה באמצעות מיופי כוח. כלומר, יש לא מעט אנשים ועורכי דין פורטוגלים וכן הלאה, שישמחו להגיש בשבילכם את התיק. מה שכן, אם בוחרים בשיטה הזאת, אז אנחנו צריכים מראש בשגרירות תל אביב לבקש letter of recognition, שזה אומר מכתב ייפוי כוח, שאנחנו יכולים להציל את הכוחות שלנו לכל אדם אחר. רק שימו לב שברגע שאדם ייפוי כוח עליכם, אז זהו, מאותה נקודה הוא בעצם האיש. אם הם יפנו למישהו, הם יפנו אליו. אז אתם צריכים להביא מישהו שאתם חד משמעית סומכים עליו. וזה הכל, חברים. ככה עושים את זה. יש הסבר יותר מפורט וממש לעומק אצלי בבלוג. אני אצרף אותו לסרטון הזה. אז אם יש שאלות, בבקשה, אני אשמח לענות.